שלום לכולם, אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין רולדת בורקס בשר. המצרכים הם 500 גרם בשר טחון, בצל אחד גדול קצוץ, שן שום קצוץ, רבע כוס שמן, כף פפריקה, רבע כפית כמון, חצי כפית מלח, רבע כפית פלפל שחור, חצי צרור כוסברה קצוצה, ביצה להברשה, סומסום לקישוט ובצק עלים. אופן ההכנה: אני שמה את השמן במחבת, וכשהשמן חם אני מוסיפה את הבצל ומטגנת עד להזבה קלה. אני מוסיפה את השום ומטגנת עוד דקה. אני מוסיפה את הבשר וממשיכה לטגן עד שהבשר נהיה כהה. אם יצטברו הרבה נוזלים, אפשר לסנן. אני מוסיפה פפריקה, כמון, מלח ופלפל שחור ומערבבת היטב. אני מוסיפה את הכוסברה ומערבבת. מכסה את המחבת ומטגנת עוד דקה. אני שמה את הבשר במעבד מזון וטוחנת. אני מניחה את הבצק על משטח העבודה. אני מפזרת מעט קמח על הבצק ומרדדת מעט. אני ממלאה בשר בשכבה אחידה על כל הבצק ולא עד הקצוות.
ומגלגלת את הבצק עד הסוף. אני מסמנת את הבצק במרווחים שווים. אני חותכת ומניחה על תבנית אפייה עם נייר אפייה. ומשטחת מעט. אני מורחת ביצה על הבצק. אני מפזרת סומסום על הבצק. מכניסה לתנור שחומם מראש. בישראל 180 מעלות, בארצות הברית 350 מעלות, והופע כ-30 דקות עד לצבע זהוב יפה. אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים ייכנסו וירשמו לערוץ שלי ביוטיוב. ניתן לרכוש את ספרי הבישול והאפייה שלי מאמזון, ובהצלחה. אני משתמשת בכוס מדידה בינלאומי. צד אחד מראה את הכוסות ובצד השני מראה את הנוזלים. או בכוסות מדידה.